בוא נעשה סרטון. כמה דקות אתה רוצה? אוקיי, תודה רבה, בוא נעשה ניסיון. אני הפעלתי את הטלפון שלי, אני אקח ממך את הפרטים, אוקיי? ואז אני אעלה את זה גם. בסדר? מה זאת אומרת? נו כן, כן, זה מה שאני עושה. אתה רוצה לראות אותי גם? למה? מה קרה? נגד התנועה האסלאמית בישראל? או-אה. חזק, חזק. אז למה לא אמרת לי? הייתי עוזר לך הרבה יותר. סתם, אני צוחק. זה היה באמת צחוק. אני לא מתערב בעניינים האלה כבר הרבה זמן אחרי שהחזירו את עזה, ועם כל החברים שנפלו לי שם, אני מזמן הפסקתי להתעניין בדבר הזה. איזה נקודה רגישה נגעת לך מאוד.